מתכון שנקרא בברום, עם קרם מסקרפונה. אנחנו נכין בצק שמרים, קצת שונה ממה שבדרך כלל מכינים לעוגות. ואני מקווה שאני אפתור לך כמה בעיות שהיו עד עכשיו, וכמובן שנהנה ביחד ונלמד ביחד. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו עושים בצק, רק שהפעם הבצק שלנו מכיל כמות גדולה יותר של שמרים, ומן הסתם הוא יהיה בצק שקצת נוזלי ביחס לבצקי השמרים. כן. אני לוקח, בניגוד למה שאני עושה בדרך כלל בכל בצקי השמרים, אני לוקח בוחש גיטרה, ואני מכין את הבצק שלנו, הפעם עם הגיטרה. גיטרה. כי הבצק יותר דליל. נוזלי, בדיוק, בדיוק, יותר דליל. אני לוקח את הקמח, שרה את הקמח, בדרך כלל אנחנו מנפים מכמה טעמים, אחד, כשרות, שניים, בריאות, שאין בו שום עצמים וחפצים שונים, ואת יודעת, תמיד הרבה יותר אוורירי, משתמש בקמח שהוא כן. מנופה, כמו שאנחנו רואים כאן. אני מוסיף לקמח שלנו סוכר, צריכים שהבצק שלנו כמובן יהיה מתוק, ולא יותר מדי סוכר, ואני מוסיף לבצק שלנו שמרים. שמרים, אני הפעם לוקח שמרים טריים. מה ההבדל בין שמרים טריים לשמרים יבשים שהם זמינים כל הזמן? שאלה מצוינת, שרה. שמרים יבשים תמיד יהיו זמינים לך. כן. את יכולה לאחסן אותם המקפיא, לשים בצנצנת סגורה, ומתי שאת רוצה להשתמש. בדרך כלל את השמרים היבשים, אנחנו פותחים עם מעט מים ומעט סוכר, נותנים להם ליצוס בכוס, ואז משלבים אותם. שמרים טריים, אני יכול לשים אותם במקרר עד 55 יום, ואני יכול לעבוד איתם ישירות, אין צורך לפתוח אותם. שוב, שמרים טריים, הארומה שלהם הרבה יותר חזקה, אין על משהו שהוא טרי. אם את משתמשת בשמרים יבשים, קחי בחשבון שאת צריכה להשתמש פחות. שמרים טריים, אם אני משתמש ב-50 גרם, ושמרים יבשים ב-20 גרם. אם אני פותח את השקית ואני משתמש רק ב-30 גרם, כמו במתכון שלנו, אני סוגר את השקית ושם במקרר. אני ממליץ לך לא לשים את זה בדלת של המקרר, אלא לשים את זה בחלק התחתון של המקרר, במקום שקר, וככה אנחנו מאחסנים את השמרים, במקרה הזה את השמרים הטריים. לא בפריזר? לא, שמרים טריים אני לא שם בפריזר. אני אוהב לשים את זה במקרר, לא צריך במקפיא. אנחנו בפנים עם קמח, סוכר ושמרים. אני מוסיף מים. ככוס אחת. מים פושרים או מים? אני משתמש במקרה הזה מים מהברז. אם את רוצה להאיץ את התהליך, המים צריכים להיות פושרים. לא מים חמים אף פעם, כי לשמרים זה לא טוב, כי השמרים בסופו של דבר רגישים לתנאי מזג האוויר קיצוניים. מעל 35-40 מעלות, הם כבר לא עובדים יותר. לכן מים פושרים יאיצו את התהליך. אני במקרה הזה משתמש במים מהברז. בנוסף, אני מוסיף פה חמאה מומסת. חמאה מומסת, כי אני בסוף התהליך רוצה שהבצק שלי יהיה די נוזלי ונוח לזילוף. ואת החמאה המומסת, שוב, לא חמה מדי, אני מכניס פנימה. קצת גרידה, במקרה שלנו של פרי אדר, לא חובה. וביצים, איך לא? ביצים תמיד נותנות לנו מרקם טוב ונפח. כל זה, למעט המלח. אני עובד במהירות איטית, מספר דקות. שרה, אני שמעתי שאת הופעה מעולה. אומרים ככה. רק יש לי לפעמים בעיות עם הבצק שמרים, ולא רק לי, להרבה עקרות בית. שומות שמרים נבהלות. מדוע? מדוע? לפעמים תופח, לפעמים לא תופח. מה הסיבה? תפתור לי, תתן לי כמה טיפים, תפתור לי את הבעיה. מצוין. הסיבה המרכזית שמלח ושמרים לא הולכים ביחד. שמים את המלח בסוף התהליך. זה אחד. שניים, שמרים רגישים לתנאי מזג אוויר קיצוניים. ב-35-40 מעלות הם כבר לא פועלים יותר. לכן, כשמשתמשים בנוזלים, במתכון צריכים שהנוזלים יהיו לא חמים. שלוש, כשאני משתמש בדרך כלל בשמרים, אני בודק אותם קודם אם הם טובים. אני רואה אותם, צבע שלהם צבע אחיד, אני מריח אותם, אני נוגע בהם שהם לא מתפוררים לי מיד, ואז כמובן אני משלם אותם בתהליך. הרעיון המרכזי, לעבוד עם שמרים, שמרים צריכים סבלנות, צריכים זמן. וכמובן צריך להביא את כל האהבה שלנו ביחד. אל ההכנה של האוגות. אני בטוח שאת עושה את זה נהדר. פתרת לי בעיה. ומה את אוהבת הכי הרבה לאפות? מה הנכדים אוהבים הכי הרבה? מה הנכדים אוהבים? עוגת מיץ תפוזים. אני שמעתי אבל שהבלינצ'טים שלך נהדרים. זה לא אפייה.
אפילו, אבל אני יודע... הם אוהבים עוגת קצף וקצפת. מצוין. על הכיפק, אני איתם. אבל אני רואה שאת עושה את זה באהבה, ואני גם יודע. אני מוסיף את המלח, אפרופו שמרים, בסוף התהליך. כעת אני מוסיף את המלח. שרה, את רואה שכבר אנחנו יכולים לדעת שהבצק שמרים שלנו לבברום, הוא לא בצק שמרים סטנדרטי. את הבצק הזה אנחנו רוצים לזלף. מבחינתנו, הבצק עוד דקה מוכן. כמה זמן ייקח לו לתפוח עכשיו? ייקח לו סדר גודל של עד שעה, מרגע שאנחנו נכניס אותו לקערה. והשאלה שלך היא מצוינת, אני כבר הכנתי לך בצק שכזה, ששימי לב שהוא כבר תפח. וואו, איזה יפה. הנה, הבצק הזה תפח לאחר שעה, תראי כמה הוא עולה למעלה, וכמה בועות וחורים יש לנו בתוך הבצק. פנטסטי. מצוין. את הבצק הזה, אל תשכחי שאנחנו עושים אחר כך בתוך כוס עם רוטב. אנחנו צריכים שהוא יספוג את הרוטב, לכן התפיחה הזאת היא תפיחה מאוד מאוד חשובה. לאחר שעשיתי את הבצק במיקסר, 7-8 דקות, אני מעביר אותו לקערה, וכפי שאת רואה, לאחר שעה הבצק תופח. אני הכנתי לך תבנית, הפעם מסיליקון. כן. עם שק זילוף. אני יודע ששקית זילוף לא תמיד נוח לעבוד איתה. את בבית עובדת עם שקית זילוף? כמעט ולא. הנה, עכשיו את תנסי ותראי כמה שזה פשוט. אני אנסה. אי אפשר לעבוד עם הבצק ללא שקית זילוף, תראי כמה שהבצק הוא נוזלי. הטעם שלו מאוד מאוד עשיר, זו הייחודיות שלו. יש פה יותר שמרים ביחס לקמח מבצקי שמרים אחרים, כי אנחנו רוצים שהבצק שלנו יתפח יותר. יותר מהר. בדיוק, וגם יהיה לו יכולת לספוג יותר נוזלים. שימי לב, כשאני עובד עם שק זילוף, אני קודם כל לוחץ, מסובב, ואז אני גוזר פתח יחסית קטן. וכשאני עובד, אני מכניס פנימה לתוך התבנית ולוחץ. אני עובד עם היד החזקה שלי, היא זאת שלוחצת. טוב. אני לא ממלא יותר, שני שליש, לא יותר. כי זה צריך לתפוח. בדיוק, מעולה. את רוצה לנסות? אני אנסה. מצוין, ואני אעזור לה. שימי לב, יד חזקה למעלה. יפי. מצוין. זו טכניקה מאוד חשובה בקונדיטור. אם זה קשה... לא, לא, זה בסדר. מצוין. מספיק? עוד טיפה. עוד טיפה. יופי, מעולה. ככה אנחנו ממשיכים וממלאים את הכל. כן. ולאחר שאנחנו מסיימים למלא את כל הבצק בסיליקון, אנחנו ממשיכים ומטפיחים את זה עוד איזה חצי שעה, עד שזה כמעט מגיע לצי גובה, ואז אנחנו עופים בתנור שחומה מראש, 180 מעלות, כ-20 דקות. בגלל שהמוצרים שלנו קטנים, מוצרים כן. יותר גדולים, נעפים יותר זמן. יותר. שרה הבא ברום שלנו יצאו מהתנור, לאחר שמתקררים אני יכול לחלץ אותם. שוב פעם זה סיליקון, אני יכול להפוך אותו. ואז להוציא, בצורה כזאת. זה כמו ממש, בברום שלנו דומה מאוד למעשה בבצק, בבצק הסברינות. כל אחד כזה אני חותך אותו, בצורה כזאת. וכך אני עושה עם כולם. אני הפעם אקח רק שניים. ואותם אני חותך. אני מיד אסביר מדוע. כי אותם אני מכניס למעשה לכוסות. את הבברום אני מכניס בצורה הזאת פנימה. נכון שהוא קטן, אבל אני אשים לו את הסירופ. כל המצרכים של הסירופ מצויים לפנינו. כמובן עם המים. יש לנו פה סוכר, יש לנו מקל קינמון, פלח של תפוז. וכמובן רום. יש לנו פה הרבה רום. את הרום אנחנו מוסיפים רק לאחר שהסירופ רותח, מנמיכים את האש למינימום, הרבה פעמים אפילו מורידים מהאש, מוסיפים ומערבבים. אבל התהליך שלי, במקרה הזה, כל הסירופ שלי מוכן, הרום שלי בכמות הזאת נכנסת רק לאחר שהסירופ למעשה ירד מהאש.
ואני לוקח מצקת, את אותה כוס, עם הסירופ. משקה בנדיבות. משקה בנדיבות. ברגע שהבצק שלי הוא לא חם, הבצק של הבא ברום, הסירופ חם, כך הוא יספוג מהר את הסירופ. שרה, תמיד שאני מוזג, אני שם את הכוס ממש מעל הסיר, מטה מעט הצידה, שימי לב. המצקת הראשונה נספגת מיד. בקלות, בקלות. כך אני משאיר את זה לפחות שעה. גם הבא ברום סופג, מתרחב, למעשה בהיקף של הכוס. אני כבר הכנתי, כפי שתראי, שניים נוספות, שתי כוסות. שימי לב שהרוטב למעשה גרם לזה שהבא ברום שלנו יתרחב, ויהיה ממש בהיקף של הכוס. עוד לא סיימנו. אנחנו הכנו קרם של גבינת מסקרפונה עם שמנת מתוקה, עם מעט סוכר. ואת הקרם הזה אני מזלף למעלה. אני אתחיל עם שלך. אותו דבר גם פה. התוכנית שלנו היא באפיון איטלקי, והאיטלקים אוהבים להשתמש עם המסקרפונה. כמה אחוז שומן יש למסקרפונה? 42 אחוז שומן למסקרפונה. את כל המתכונים שלנו תוכלו למצוא באתר. שימי לב שכעת מה שיש לי זה קרם, ויש לי כרגע את הבצק בתוך סירופ. ניתן לו טוויסט מעניין של פרי. במקרה הזה אני לקחתי פרי שיש לו חמיצות, כדי שהוא יאזן לנו את כל המתיקות. פסיפלורה. כפית. ממש מעט, מעל. שרה, תודה רבה שהיית איתי. הבא ברום שלנו מוכן, הגיע הזמן לטעום. מקווה שנהנית. תודה רבה, מיקי. ונהניתי להיות בת עכשיו, נטעמת בה ברום. יוצא מן הכלל. תודה רבה ותיאבון. תודה רבה.